איך אדם יכול להעלים את עיניו ממעשיו, מתעלם מהרבה דברים, או ממעט בהשתדלות? הרי אחר כך ודאי יהיה לו צר מאוד, שמה הוא כבר לא יוכל לתקן, נגיד סליחה, לא ידעתי שזה עד כדי כך. אם הייתי יודע שזה עד כדי כך, ודאי שהייתי עושה. לדוגמה, אם אומרים לאחד, תעשה טובה, תביא לי את הסל משם, אז הוא אומר, תגיד, אתה חושב שאני פרייר? למה, מה כאן, אני עבד שלך? אני צריך להביא לך את זה? או שהוא אומר את זה בליבו. אבל הוא לא יודע שזה שניסה אותו ואמר לו, אתה מוכן להביא לי את זה? התכוון לתת לו 5,000 דולר אם הוא היה עושה את זה. ובא השני ואמר לו, אתה מוכן לתת לי את זה? אז הוא אומר בשמחה ונביא לו את זה. והוא עוד נוכח במקום, ופתאום הוא רואה שאומר לו, תמתין רגע, שולף ארנק, מוציא שטרות 100 דולרים, אומר לו, תודה רבה לך, תהיה בריא, תזכה למצוות, אשריך שזכית, זיכית אותי, ונברך אותו, והכל תוך 5,000 הולך. כשאתה תראה את הערך של כל מצווה שפספסת, זה לא 5,000 דולר, זה לא 100,000, זה לא ביליונים, זה נצח נצחים בגן עדן, בחופות אינסופיות, עם מלאכים שיושבים לידך, אלה שנבראו מהמצוות שלך. יש אחד מגיע לעולם האמת, יש לו אלפים, אבל רובם מקוסחים כאלה, חלק בלי עיניים, חלק בלי ידיים, לפי המצוות, איך הוא עשה אותם?